מדיטציה לחיבור לילדה הפנימית. המדיטציה הזאת תעניק לך חיבור עם הילדה שהיית, זאת שעדיין נמצאת בתוכך, זאת שקיימת בך, אותה אחת שאולי את קצת רוצה לשכוח, שאולי קצת יותר קשה לך להתחבר אליה, אולי יש זיכרונות שאת לא זוכרת, אבל היא חלק ממי שאת. יש לה כל כך הרבה מתנות להעניק לך. אני יודעת שזה יכול להיות מפחיד, לפגוש אותה, להתחבר אליה, כי מי יודע מה היא תגלה לך. אני יכולה רק להבטיח לך שבמדיטציה הזאת את תתחברי אליה ממקום בטוח. את תרגישי יציבה ובטוחה ותתקרבי אליה לאט לאט, רק עד איפה שאת מסוגלת, נכון לרגע זה, נכון לעכשיו. נתחיל עם נשימות. הנשימות יהיו דרך האף ונוציא אוויר דרך הפה. נקפיד למלא את חלל הבטן ולהכניס נשימות עמוקות ומלאות. נעצום את העיניים, ניקח נשימה עמוקה ונתחיל להרפא. בכל פעם ניקח עוד נשימה ועוד נשימה ונרפא כל פעם חלק אחר בגוף. ניקח נשימה עמוקה, נרפא את הכתפיים, את שרירי הפנים. ניקח עוד נשימה עמוקה, נרפא את הראש, את בית החזה, את הלסתות. נרפא את חלל הבטן, את האיברים הפנימיים. את האגן, נרגיש אותו איך הוא שוקע. את הירכיים, שוקיים. את הידיים, את כפות הידיים. וכפות הרגליים. ניקח עוד נשימה אחת עמוקה. ונרגיש את הגוף רפוי. אני רוצה שתקחי עוד נשימה ותתמקדי בכפות הרגליים. ממש תרגישי אנרגיה בכפות הרגליים. אני רוצה שתתענייני שמכפות הרגליים שלך יוצאים שורשים, כמו שורשים של גזע עץ, גדול, רחב, יציב ואיתן. שורשים שמתחברים לאדמה. את מרגישה אותם, את מרגישה את היציבות, את מרגישה ביטחון וחיבור לאדמה. קחי נשימה עמוקה ותדמייני אנרגיית האדמה ממלא אותך. איך את מרגישה את האדמה בכפות הרגליים, מרגישה את האנרגיה של האדמה, מרגישה אותה עולה מכפות הרגליים ועד קודקוד הראש, דרך עמוד השדרה. לפנייך את רואה שביל. השביל הזה מוביל להר גדול. את מתחילה לצעוד בשביל הזה, ומגיעה לקצה ההר. ואת מתחילה לעלות מעלה בהר.
את עולה למעלה, למעלה, לפסגת ההר. את עומדת בקצה ההר, משקיפה על הנוף היפהפה. פורסת שתי ידיים לצדדים, ונושמת נשימה עמוקה. הנוף יפהפה, האוויר קריר ונעים, אוויר צלול מופיע לפנייך. לפתע מופיעות מדרגות בצורת ספירלה. המדרגות האלה עוזרות לך לרדת במורד ההר. המדרגות יכולות להיות שקופות, אנרגטיות, צבעוניות, מזכוכית, מבטון, מעץ, כל מה שרק תרצי. כל מה שיגרום לך להרגיש בטוחה ועטופה. ואת מתחילה לרדת במורד ההר, ב10 המדרגות שמופיעות לפנייך. בכל צעד את יורדת ואת מתחילה לנשום בין לבין. 10, 9, 8, 7. לאט לאט את מתחילה לראות למטה דמות קטנה. 6, 5. למטה למטה את יורדת במורד ההר. 4, 3. את כבר מתחילה לזהות את הדמות הקטנה הזאת. 2. 1. את עומדת מול הדמות הקטנה הזאת. מסתכלת לה בעיניים. ואת מזהה אותה. אולי עולה לך איזו תמונה מאלבום התמונות. אולי איזה זיכרון של איך שהיית נראית בתור ילדה. ואולי את פשוט מרגישה אותה. או רק יודעת שהיא שם. מסתכלת לה בעיניים ולוקחת נשימה עמוקה. איזה רגש עולה מתוכך? תני לו רגע להיות. אולי זה פחד, אולי זה שמחה, אולי התרגשות, אולי חשש. לאט לאט ובעדינות את מתקרבת אליה. תתני לילדה הזאת להוביל אותך. תראי אם היא מוכנה שתושיטי לה את היד. תתני לה לסמוך עלייך. תסמכי את עלייך. ותאפשרי לה להוביל אותך. להראות לך מקום, סיטואציה מהעבר. זיכרון מהעבר שהיא רוצה שתראי. בין לבין תנשמי נשימות עמוקות. הן צועדות ביחד בשביל. מסתכלות אחת לשנייה בעיניים בסקרנות. ומגיעות למקום או לסיטואציה. מה את רואה לפנייך? מה את מרגישה שם?
תתחברי לרגש, לתחושה, לכל מה שעולה בתוך הלב שלך, בתוך הגוף שלך. מי נמצא שם במקום הזה? מה זה המקום הזה? לא לשכוח לנשום בין לבין. שימי לב איזה אזור בגוף, אולי זקוק עכשיו לתשומת לב. יכול להיות שזה הבטן, אולי הראש, אולי הכתפיים, אולי כפות הרגליים, אולי הלב שזקוק לריפוי. שימי לב איזה אזור בגוף מבקש כרגע תשומת לב, ותניחי עליו את היד בצורה נוכחת, נעימה, חמימה ובטוחה. תעטפי אותו במלא מלא אהבה. תני לו את המקום. אולי הכאב מתגבר, אולי הוא פוחת, אולי הוא זז למקום אחר. שימי לב מה קורה איתו, ורק תהיי נוכחת בו. בואי נאמר לכאב הזה או לתחושה הזאת בגוף, אני אוהבת אותך, אני מצטערת, אנא סלחי לי, תודה. נמשיך לנשום בין לבין. ושוב נאמר, אני אוהבת אותך, אני מצטערת, אנא סלחי לי, תודה. לאט לאט את לוקחת את ידה של הילדה ואתן צועדות בחזרה בשביל שמוביל למורד ההר. אתן נפרדות מהזיכרון, אתן צועדות ביחד, מסתכלות אחת לשנייה בעיניים. אולי היד מונחת על הכתף, אולי יש חיוך קטן שמתגנב. אתן מדברות רק במבט עיניים. משהו שם מתקרב, משהו שם יותר התחבר. האם נוצר שינוי ברגש שלך אליה? אתן מגיעות למורד ההר, עומדות אחת מול השנייה, מסתכלות אחת לשנייה בעיניים, ואומרות תודה. תשאלי אותה אם זה בסדר לתת לה חיבוק, לחיצת יד או הנחת היד על הכתף, או שאולי היא בכלל רוצה לבוא ביחד איתך. או שהיא בוחרת כרגע להישאר. תגידי לה שאת תבואי לפגוש אותה שוב. תשלחי לה חיוך אוהב, מבט עיניים מנצנץ. את מסתובבת בחזרה למורד ההר ומתחילה לעלות לפסגת ההר בחזרה. אחת. 2, 3, למעלה למעלה.
ולשכוח לנשום בין לבין. ארבע, 5, 6, למעלה, למעלה. 7, 8, 9, 10. את נמצאת בפסגת ההר, מסתכלת על הנוף המרהיב, פורסת שתי ידיים לצדדים, ולוקחת נשימה עמוקה. מוציאה הנחת רווחה, האוויר נעים, צלול, מעט קריר, עוטף אתכם באהבה. חיוך עולה לכם על השפתיים. ההרגשה נעימה. בואי נזהה אזור נעים בגוף וננשום אליו. לאט לאט, בקצב שלך, את יכולה להזיז את כפות הידיים, כפות הרגליים. ובזמן שלך, לפתוח בעדינות את העיניים, לחזור לרגע הזה, להרגיש אהבה והכרת.